גייז, אשלי חופרת ומתאפרת, אני יודעת כמה אתן אוהבות את זה וגם אני אוהבת את זה. יאללה, בואו נתאפר ביחד, נקשקש טיפה, אני אדכן אתכם מה קורה אצלי. אז היום אני הולכת לצילומים, אז האיפור הולך להיות טיפונת כבד, אבל you know me, גם הכבד שלי זה לא כזה כבד. אמרתי אני אשב היום ואני אדבר איתכם כי אני מרגישה שכזה כל כך הרבה דברים קורים במקביל ואתם לא איתי, אני מרגישה ניתוק, כאילו מרחק, אין קרבה. אני מתגעגעת לקרבה, שתדעו מה קורה ומה עובר לי בראש וכל הדברים האלה, כי אני ממש מרגישה בזמן האחרון שאני מג'נגלת מלא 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 דברים במקביל. רגע, אני חייבת לשטוף ידיים שנייה, הכל דביק. הייתי לא מזמן ביוון, נסענו להופעה של קולדפליי וקניתי שם סבון ידיים של מותג יווני בשם אפיביטה או אפטיביה, אני תמיד לא זוכרת איך אומרים את זה. זה מותג ש... פעם עשינו ולוג ביוון וקניתי מלא מוצרים שלהם, אם אתם זוכרים. בכל מקרה, קניתי את הסבון ידיים שלהם וזה מה זה טוב. אז אם אתם נוסעים ליוון, אני ממש ממש ממליצה על הסבון ידיים שלהם. תקשיבו, הולך להיות בסרטון הזה, אני הולכת להגיד את זה off the bat, הולכים להיות כאן מוצרים של שרלוט טילברי. אני ממש ממש לא יודעת מה להגיד על הדבר הזה. קודם כל אני רק רוצה להגיד שאלה מוצרים שקניתי מזמן, יש לי אותם הרבה זמן, ואני לא סתם אזרוק מוצרים טובים שכבר יש לי, you know what I mean? אני באמת לא יודעת, כאילו, היא אנטישמית, היא לא אנטישמית, אני לא באמת יודעת, כאילו, היא כבר לא באמת עובדת עם בלה יותר, לא, אבל היא כן לקחה את בלה, ואז היא כאילו ראתה את הסטורי שלי, ואת הסרטון שלי, שאני אמרתי שהיא לא הייתה צריכה לקחת את בלה בגלל שהיא אנטישמית, ואז היא עדיין בכל זאת, בקיצור, כן, אנחנו לא תומכים בשרלוט, אוקיי, אבל בכל זאת אני אשתמש במוצרים, כי יש לי אותם. המייקאפ הזה, לא השתמשתי בו המון זמן, הוצאתי אותו הרגע מהמקרר. Magic Foundation הוא מייקאפ ממש ממש יפה, אין לי פה מראה. קודם כל הבנתי שאתם ממש אוהבים את הרקע החדש שלי. שאני רק אגיד לכם, הוא לא אמיתי. אתם ממש לא אהבתם את הרקעים הצבעוניים, או שעשיתי אפילו רקע לבן, אבל פשוט סידרתי את החדר צילום שלי אחרת לגמרי, כדי שיהיה לי מקום כזה לפודקאסט ולצילום אם אני מארחת מישהו. שתכף אני גם אדבר איתכם גם על זה, ואני רוצה ממש לקבל את הדעה שלכם למטה בתגובות. אבל בגלל ששיניתי את החדר צילום שלי, אז כבר לא היה לי מקום שיראו כאילו את הרקע של מה שהיה לי אז, את הספרייה הזאת וכל זה. ומה שעשיתי זה בעצם אני מצלמת עכשיו על גרין סקרין והשתלתי פשוט תמונה של הבית שלי, אז זה נראה לכם כאילו אני יושבת באמצע הסלון שלי, אבל אני לא. אני ממש ממש הייתי גאה בעצמי שחשבתי על זה. לא זכרתי שאני צריכה לשים כל כך הרבה מהמייקאפ הזה, אבל זה מייקאפ שהוא יפה והוא מצטלם יפה והוא לא כבד מדי. אוקיי, אז מה שרציתי בעצם לשאול אתכם זה בדיוק לגבי זה. אני ממש נמצאת בכזה צומת, אני מרגישה שכבר 12 שנה אני נמצאת בצומת, נכון? אני כל הזמן אומרת את זה. אבל אתם בטח רואים שהחיים שלי כזה קצת לוקחים אותי לכיוון אחר, וכבר התראיינתי לעיתונים בזמן האחרון ואמרתי שכאילו יש בי, אני באמת שוקלת כאילו פוליטיקה, לא כי אני מתה להיות פוליטיקאית, זה ממש לא החלום שלי, אבל פשוט אני מרגישה שכאילו צריכים להיכנס אנשים שממש ממש אכפת להם מהמדינה ולא אכפת להם מפוליטיקה וממפלגות ומימין או שמאל, שפשוט רוצים כאילו שדברים טובים יקרו במדינה. אני יודעת שזה מאוד קשה, אני לא נאיבית, אני יודעת שכדי ללכת לדבר הזה זה כזה, כאילו אם אתה יותר מדי בא עם ראש נאיבי ורק למען המדינה, אז ממש יאכלו אותך בלי מלח. אני לא נאיבית, אני יודעת את כל הדברים האלה, אבל אני ממש ממש, אני אעשה הכל, אני אשאר מי שאני, ואם אני אראה שאני נדחפת למקום שאני צריכה להצביע משהו בניגוד לאידיאולוגיה שלי רק בגלל שהמפלגה שלי הגדירה או החליטה שככה מצביעים, אז אני אעזוב, אני לא אשאר שם, אני לא אעשה דברים בניגוד לערכים שלי. זה בדיוק הסיבה למה אני חושבת שצריכים אנשים שכאילו הם לא פוליטיים, אתם מבינים מה אני אומרת? אבל מאוד קל כמובן לדבר מבחוץ, אני עוד לא הייתי שם, אני לא יודעת איך זה שם באמת, זה מפחיד אותי מאוד, וגם בואו, כאילו מי יודע אם אני אצליח בכלל, מי יודע אם אני בכלל יצליח להתברג לתוך מפלגה שאני מרגישה מייצגת אותי,
יש כאן כאילו מלא מלא שאלות אם בכלל אני אכנס למפלגה שבכלל תצליח בבחירות ותקבל מספיק מנדטים כדי שאני באמת אכנס לכנסת, וכמובן השאלה העקרונית שיותר חשובה מהכל, האם באמת הולכות להיות בחירות בזמן הקרוב, כי גם את זה אנחנו לא יודעים עכשיו. אבל בכל מקרה כבר כאילו התחלתי להגיד כזה באופן פומבי שיש לי כל מיני כיוונים כאלה, ואתם בתור קהל שעוקב אחריי המון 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 שנים, אז אתם יודעים שזה לא, אני בטוחה שאם ראיתם את הכתבה כאילו בוויינט שהיה בזמנים יותר נכון, זה לא הפתיע אתכם כל כך, כאילו לא הייתם בשוק. אני יודעת שיש מלא אנשים שכאילו אין להם מושג מי אני, הם לא עוקבים אחריי, אז פתאום לראות דבר כזה מרגיש להם כאילו הכי לא קשור, למה מי את? מה את קשורה עכשיו פתאום פוליטיקה? אז היו כאילו מלא בטוקבקים. אגב, אני משתמשת היום בקונטור ממה שהולך לצאת במותג שלי, כאילו The Cheeky Devils, אבל זה ללא מיתוג, כן, זה רק הסאמפל, אבל אני משתמשת בזה, אז כבר תוכלו לראות איך אני משתמשת בזה. בכל מקרה, אז כאילו הגיוני, הבנתי למה מלא אנשים בטוקבקים כאילו כתבו מי את? מה את קשורה? אתם יודעים, כתבו כל מיני דברים, יופי, עוד אחת סתומה, ממש התחסרה לנו בפוליטיקה. בסדר, שיגידו, זה פחות מפריע לי, כי אני יודעת שזה אנשים שאומרים מבלי באמת להכיר את העשייה שלי ואת ההיסטוריה שלי, וכאילו לא באמת מכירים אותי כמו שאנחנו מכירים, אז בסדר, זה פחות מעליב אותי. אז מה שכאילו באמת העליב אותי, ולזה אני כנראה אצטרך להתרגל כי זה קשה וזה מה שאומר פוליטיקה, זה שאנשים שאני מכירה מהתקשורת התחילו לצאת עליי, כאילו וואו, יש מישהו שממש ממש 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 ירד עליי ואמר לי שמי השביעי לאוקטובר, לא, הוא אמר נמאס לו מהאנשים שמה השביעי לאוקטובר, עכשיו הוא דיבר עליי, אבל כן, זה הכל היה תחת ביקורת אליי, נמאס לו על אנשים שמאז השביעי באוקטובר רק דואגים להסיט, להסיט, להסיט ולהסיט, והוא כאילו התכוון אליי, וזה הרגיש לי כאילו מה אתה קשור עכשיו, אם באמת אני, יש לי המון המון מודעות עצמית, אני יודעת להגיד כשאמרתי משהו לא בסדר או לא יפה. אם יש משהו שאני יודעת על עצמי, זה שעוד מלפני השביל אוקטובר ועוד יותר אחרי השביל לאוקטובר, אני רק מדברת על אחדות בעם, אני רק מדברת על זה שכאילו כל המושגים האלה של ימין ושמאל הם מטומטמים לחלוטין, ואנחנו צריכים לדבר במונחים של ציונות וישראליות ויהדות וערכים משותפים, וכאילו, אז כאילו מי שאמר את זה נורא נורא נעלבתי, כי חשבתי שהוא כאילו מכיר אותי יותר טוב מזה, הוא אפילו אמר לי אני מכיר אותך טוב ואני מכיר את הסיפור האישי שלך ואני מכיר את העשייה שלה, אבל בכל זאת, אז כאילו זה העליב אותי, זה ממש העליב אותי, במיוחד כי כאילו אני מכירה אותו והוא כאילו בתקשורת וזה, אבל כשאנשים כאילו רנדומליים שלא באמת מכירים אותי וזה כותבים, זה פחות מזיז לי. אז כל השיחה הזאת התחילה מזה שרציתי להתייעץ איתכם, כי אתם יודעים שאני כאילו עשיתי פודקאסט, למה אני אומרת כאילו מלא? מלא, מלא. אשלי, די. אז היה לי את הפודקאסט שעבר כל מיני גלגולים, בקורונה הוא היה משהו אחד, אחר כך התחלתי לדבר כאילו על החיים, והיה לי את עידו גרינברג, את מיסמס, והיה לי את אמילי שעושה הסברה. אני חושבת שכל זה היה אפילו לפני השביעי באוקטובר, אם אני לא טועה. כן, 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 כל זה היה עוד לפני השביעי לאוקטובר. אז כל מי שאומר לי שאני מתעסקת בדברים האלה מאז השביעי לאוקטובר, זה לא נכון, זה מלפני. מאוד מאוד נהניתי מהתוכן הזה, אבל לא, אני לא יודעת אם להמשיך עם זה או לא. אני כאילו רוצה, כי אני נהנית מזה, אבל אני לא כל כך יודעת אם הקהל שלי מעוניין בכלל בדברים האלה. אז מעניין אותי לדעת, האם אהבתם את הפודקאסט? האם הייתם רוצים שאני אמשיך עם זה? האם אתם חושבים שהכי הגיוני שהפודקאסט הזה יהיה בערוץ הזה? רגע, עכשיו אני מתלבטת לגבי הסמקים. הבאתי את זה, שזה ה-Pillow Talk Matte Blush Wand של שרלט, והבאתי גם את ה-Blush Tape, Liquid Blush של טלט, שבזה יש קצת ברק, וזה כאילו מט. נראה לי אני אעשה ערבוב בין השניים. אוקיי, נשים קצת מזה. בקיצור, אז ממש בא לי לשמוע מה יש לכם להגיד על זה, אם זה כן מעניין אתכם, לא מעניין אתכם. היה תקופה שעשיתי פודקאסט באנגלית. כאילו אני גם מאוד מאוד בדילמות כאלה עכשיו, לגבי איזה תוכן לעשות באנגלית, איזה תוכן לעשות בעברית, כי הצטרפו אליי מלא מלא עוקבים מחול, ומבחינת ההסברה זה מאוד מאוד חשוב לי לתחזק את הקהל הזה בחול, כי מן הסתם, הסברה צריך לעשות לחול.
אבל מצד שני, אני גם לא רוצה לאבד את הקהל שלי בארץ, אז אני כל הזמן משחקת עם למצוא את האיזון הזה, אני רואה את התגובות שאנשים כותבים לי, למה הכל הפך להיות באנגלית וזה, אז אנשים כאילו לא אוהבים את זה. מצד שני, מבחינת האלגוריתמים, זה לא כל כך בריא לאלגוריתם כל הזמן לשנות, הנה שמתי עכשיו את הטארט, by the way, כל הזמן לשנות שפה בתוך ערוץ אחד, כי אז זה נורא מבלבל את המערכת, והמערכת לא יודעת איזה שפה נמצא בערוץ. הערוץ יוטיוב שלי, אני אשאיר אותו בעברית, זה בטוח. באינסטגרם, בגדול, אני כזה חצי-חצי, מנסה להבין מה כדאי לי שם. ואז אני מתלבטת אם לעשות ערוץ יוטיוב באנגלית, כאילו בנפרד, שהוא לא יעסוק בביוטי, שהוא יעסוק כאילו רק בהסברה, אבל למי יש את הזמן לעשות גם וגם וגם? זה קשה. אתם רואים שכזה לא, אתם רואים שיש פה איזה משהו קורה פה. לא שמתי יותר מדי כיסוי, אחר כך אני אחסה. אם מרגיש צורך שאני צריכה עוד, אני בינתיים עוברת לעיניים. אני משתמשת בסופט אוקר של מק. ביום יום אני לא שמה איזשהו בסיס על העיניים, אבל אם אני יודעת שאני הולכת באמת להצטלם תחת תאורות וכאלה, אז זה חשוב, כי אז באמת הצלליות בולטות הרבה יותר וזה נראה הרבה יותר מקצועי. ביום יום זה סתם מרגיש לי כבד, אז אני לא עושה את זה ביום יום, במיוחד בקיץ. בקיץ אני... אגב, חשבתי שאני אצלם היום את הוולוג, שאני הולכת באמת לצילומים, כי אנשים מבקשים ממני וולוגים, אתם רוצים שאני אחזור לוולוגים. וולוגים אני ממש אוהבת לעשות. הייתה תקופה שלא עשיתי וולוגים, כי זה פשוט הרגיש לי כזה לא קשור, כאילו אחרי 7 באוקטובר שאנחנו כולנו בדיכאון וזה. בדיעבד זאת הייתה טעות, אני הייתי צריכה לצלם וולוגים לכל המסעות הסברה שעשיתי ולתעד את זה, כי זה גם משהו כזה היסטורי כזה, ידוע למי. כן תיעדתי בטלפון הרבה מהדברים שעשיתי, אבל דיברתי לאגם. יותר עשיתי את זה כתיעוד, שכשאגם תחזור, שאני אוכל להראות לה את כל הדברים שעשיתי. ואיפה היינו, ואז כאילו נגיד שהייתי בקונגרס עם אבא שלה אז צילמנו שם, ואחר כך הייתי בז'נבה באום עם אחותה אז צילמנו שם, למי שאולי לא יודעת למרות שאני בטוחה שכולם פה כבר יודעות, אגם ברגר תצפיתנית חטופה היא בדודה שלי. אתם יודעים, אני כאילו נמצאת באיזשהו מקום מאוד מאוד מיוחד, כי מצד אחד אני בלי קשר עושה הסברה ואני טובה בזה, אני יודעת שאני טובה בזה, ויש לי את האנגלית ויש לי גם את הידע, ויש לי גם את הניסיון, כי גם, אתם יודעים, מקמתי ארגון הסברה בקמפוס שלי לפני 20 שנה, זאת אומרת, אני מכירה את העולמות האלה. אני קראתי כמעט כל ספר אפשרי, שאגב, אני יודעת שאנשים רוצים שאני אמליץ להם על ספרים בתחום. כאילו יש הרבה ספרים שמתעדים, נגיד, את ההיסטוריה, או את המצב, או את המצב הפוליטי, או כל מיני דברים כאלה. לי מרגיש שממש ממש חסר, כאילו, ספר המדריך להסברה כזה. אני לא רוצה לצאת פה בהצהרות והתחייבויות, אבל אני התחלתי לעבוד על משהו כזה, שאני כותבת באנגלית, גם כי זה יותר קל לי, וגם כי אני מרגישה שזה הרבה יותר נחוץ כרגע שיהיה דבר כזה באנגלית, במיוחד ליהודים נגיד שנמצאים בחול. אם דבר כזה יצא לפועל, אם באמת אני אצליח לכתוב כזה ספר והכל ויהיה כאילו מוצלח, אז תמיד אפשר לתרגם אותו גם לעברית. אז זה גם משהו שקורה כזה מאחורי הקלעים, שאני מנסה לעבוד על זה. תקשיבו, אני עושה באמת כל כך הרבה דברים. אגב, עם הלימודי תזונה, אחרי 7 באוקטובר, אני לקחתי הפסקה לגמרי, זאת אומרת, ממש שמתי את זה בצד. לפני איזה חודש כזה חזרתי לזה, אבל זה גם מאוד מאוד קשה לי לשלב. בטח מעניין אתכם מה אני עושה מבחינת האיפור. התחלתי, נכון. אז התחלתי עם hitpan, אחר כך שמתי lit, ועכשיו לקחתי פשוט ערבוב של go to beat down ו-hitpan, כאילו ככה, פופ, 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 פופ. אני הולכת פה על איפור שהוא לא יותר מדי מיוחד, הוא פשוט משהו כזה טבעי ומצטלם טוב, you know? אז אני גם מנסה כאילו ללמוד, שזה ממש קשה, ממש וואו. וגם אני עושה את הצילומים האלה ל... איך הם קוראים לזה בעברית? באנגלית זה Israel Citizen Spokesperson's Office, ובעברית הם קוראים לזה... Oh my God, אני לא זוכרת. רגע, אולי כתוב את זה באינסטגרם של זה? זה בעצם יוזמה אזרחית שאני חלק ממנה, של אנשים שרוצים להסביר את המדינה. בעצם מה שהממשלה שלנו לא עושה. המטה האזרחי, לשכת הדוברות האזרחית, אולי משהו כזה, לא זוכרת. אבל בעצם אנחנו אזרחים כולם, שאנחנו עושים daily briefing, כמו תדרוך יומי, כל יום בשעה 15:00 בשעון ישראל. זה קורה באנגלית. נגיד כמו שמהבית הלבן כל יום יש כזה כמו תדרוך כזה. אז אנחנו במדינת ישראל, משום מה, הממשלה שלנו
הוא לא עושה תדרוך יומי, אז נכון דובר צהל, לא כל יום, אני לא חושבת שהוא עושה את זה כל יום, אבל כן עושה תדרוכים ומסיבות עיתונאים וזה כשדברים גדולים קורים, וכמובן בתחילת המלחמה באמת היה, אני חושבת, כל יום. אז זה אחלה ונהדר, כאילו שהצבא עושה את זה, אבל גם צריך כאילו משהו של המדינה, כאילו שידבר לא רק בהיבט הצבאי, אלא גם מסרים כאילו לאומיים ולאומניים. אני חושבת שזאת המילה, ומדיניים, ולא רק צבאים. אז זה בעצם יוזמה שלנו, האזרחים, ואני עושה, כאילו יש לנו לוז, ובעיקרון אני עושה כל יום חמישי, יכול להיות ששבוע הבא אני אעשה יום רביעי, אבל ברמת העיקרון אני עושה כל יום חמישי, וזה בעצם הסיבה שאני מתאפרת ככה היום. כן בא לי להוסיף קצת יותר צבע לעיניים מבדרך כלל, אני אקח קצת מ... איך קוראים לו? Giving Light, הכתום, אחד הצבעים שאני הכי אוהבת, ואנחנו נוסיף פה גם בחלק החיצוני. יופי אשלי, השתמשתי בצד הלא נכון של המברשת, אני כזה איפה הצבע? הנה הוא. עכשיו בגלל שאני בדרך כלל, או שאני לובשת כחול, או גם הרקע איפה שאנחנו מצלמים הוא כחול, אז הכתום הזה הולך להשתלב ממש יפה, כי כתום וכחול הם צבעים ניגודיים בגלגל הצבעים, ולכן הם תמיד מקפיצים אחד את השני, כשהם אחד ליד השני. סתם טיפ, שאם אתם לובשים כחול, או אתם הולכים להיות על רקע כחול, אז תמיד ללכת על משהו כזה קטמטם, או אדום תמיד יראה טוב גם. אוקיי, אני חסר לי פה עוד קצת בהיר, אז אני אקח עוד קצת ליט, ואנחנו ניתן עוד קצת ככה ונטשטש את הכל יחד. תראו זה יפה זה, I love it. אני לוקחת את העיפרון קופי של מק ואני הולכת להקות את קו הריסים, כי אני הולכת להדביק היום ריסים, ואז זה תמיד פשוט נראה הרבה יותר טוב כשיש שם איזה בסיס כהה מתחת. ונשים המסקרה, זאת מסקרה חדשה, אני פותחת חדשה היום. Oh, it's so satisfying. כשאני מדביקה ריסים, אני גם לא מעגלת את הריסים, כי אחר כך אם אני מעגלת, ממש קשה לי להיכנס עם ההדבקה. אני הולכת להדביק היום ריסים חצי. אז מה שאני מנסה לעשות, בגלל שאני יודעת שאת החלק החיצוני אני הולכת להדביק, אני ממש לוקחת את הריסים ככה כלפי קדימה. שזה משהו שבדרך כלל אני לא עושה, בדרך כלל אני לוקחת אותם ממש הצידה. אתם יכולים לראות אבל, כשאני לוקחת אותם קדימה ככה, they will look way long. longer, ואז אני אוסיף את התוספת אחר כך מהצד, תראה פיין. אני שמה קצת עיפרון ניוד בפנים. אני רוצה לדבר איתכם קצת על העסקה וכל הבלגן וזה. קצת לשתף אתכם במחשבות שלי ובהרגשות שלי ובדעות שלי. כי אתם מכירים אותי ואני, יותר חשוב לי מהכל זה הביטחון של המדינה. אבל אני חייבת להגיד משהו ש... זה מאוד קשה לאנשים להבין ולקלוט אם אין לך בן משפחה או חבר או מישהו שאתה מכיר שנמצא כרגע חטוף. זה מאוד קל כשאתה לא מכיר מישהו להגיד דברים כאלה כמו לא בכל מחיר ואסור לתת את איך אומרים, עסקה מופקרת וכל המשפטים האלה. אני לגמרי לגמרי מבינה את זה, כי אני אחת שעל ההתחלה אמרתי לא צריך לרוץ לעסקה, לא צריך לוותר לחמאס וכל הדברים האלה. אבל אנחנו כבר באמת כל כך הרבה זמן בתוך הדבר הזה, וצהל הגיע באמת להישגים מדהימים, שאני מרגישה שאנחנו באמת נמצאים במקום שזה לא יסכן את המדינה לעשות עסקה. אנחנו באמת, בזכות החיילים המדהימים שלנו, בזכות הגבורה שלהם, אנחנו נמצאים במקום שאפשר לעשות עסקה. האם אני רוצה שאנחנו נשחרר מחבלים עם דם על הידיים? ברור שלא. אבל אני חושבת שאנחנו גם יכולים לפתור את זה. זאת אומרת, אני לא יודעת את כל הניואנסים של מאחורי הקלעים של העסקה, כמו שאף אחד לא באמת יודע. כל אחד מדבר פה בתקשורת כאילו על העסקה וזה וזה, ויש כל הרבה דברים כאילו בפיין פרינט שאף אחד לא באמת יודע. It's all speculation, וזה גם משהו שמעצבן אותי. ובאופן כללי אני לא חושבת שאנחנו צריכים לדבר על העסקה ועל הדיטיילס של העסקה בתקשורת בכלל, כי כאילו למה לחשוף את הקלפים שלנו בתקשורת? והייתי מאוד ווקלית לגבי הדבר הזה, שאני חושבת שאנשים צריכים לסתום קצת יותר בתקשורת. אבל אני אגיד לכם, אני, כי אני בטוחה שסינואר לא יושב שם בעזה וצופה בערוץ היוטיוב שלי כרגע, אם כן, איי הבן זונה. אנחנו לא יכולים לתת לאנשים האלה להישאר שם.
זה לא הגיוני, זאת לא אופציה. וכאילו קשה לי שאני שומעת שאנשים מדברים עליהם כאילו הם לא בני אדם, כאילו הקרבנו אותם כבר, כאילו אין מה לעשות. לא, התפקיד של המדינה הייתה לשמור עלינו ועל האנשים האלה, ואין מה לעשות, אנחנו נכשלנו בזה, וצריך להודות בזה שנכשלנו בזה. עכשיו, זה שנכשלנו בזה לא אומר שאנחנו צריכים להמשיך ולהחזב את האנשים האלה. את האנשים שאפשר להציל, חייבים להציל, חייבים. גם מבחינה פוליטית, זה לא שעכשיו יכולים להפיל את הממשלה על הדבר הזה, כי גם ככה הם יוצאים לפגרה, ואני באמת באמת מאמינה שזה הזמן. לא סתם עכשיו בתקשורת כל הזמן מדברים על זה שזה כאילו הכי קרוב שהיינו עבר לעסקה, כי מבחינה פוליטית ומבחינה צבאית, אנחנו באמת נמצאים במקום שאנחנו יכולים לעשות את זה, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו, זה לא מסכן את המדינה, וזה לא יביא להפלת הממשלה. שהרי מבחינה פוליטית זה משהו שהממשלה מאוד כאילו תרדה מזה, כן? גם רוב החברי כנסת תומכים בעסקה, ממש ממש הרוב המוחלט, זאת אומרת זה משהו שיעבור. ויש סיבה שפעם, כשאני אומרת פעם, כאילו לפני כמה שבועות, לא כולם תמכו, והיום כן. זה אומר שהם יודעים משהו שאנחנו לא, זה אומר שהם יודעים שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו. או שזה גם אומר שאנחנו יודעים שכאילו מבחינה הלחימה המסיבית בעזה אולי סיימנו. שוב, אני אומרת אולי כי אני לא באמת יודעת, ואף אחד מאיתנו לא יודע, וטוב שכך, יש דברים שאנחנו אנחנו לא צריכים לדעת, ועדיף שלא יהיו בתקשורת. אבל אני חושבת שהאסטרטגיה הזאת של לעשות כאילו אנחנו לא מוכנים לעסקה, זאת אסטרטגיה ממש ממש טובה, כי אתה לא רוצה להראות לצד השני שאתה מוכן לעסקה, כי אז אתה צריך להיות זה שמתפשר. תחשבו, זה מסע ומתן, יש בזה המון פסיכולוגיה. אז אני חושבת שזה נהדר שהממשלה שלנו עושה שרירים לעסקה מבחינה פסיכולוגית אל מול האויב. אני פשוט באמת באמת מקווה שזה באמת רק איזשהו משהו פסיכולוגי אל מול האויב, ושהם באמת בסוף תומכים בעסקה. אני שמה עוד, אגב זה גם מהמותג שלי, אבל אני פשוט מרגישה שאני צריכה עוד קצת, כי הוא קצת נגרע. אני, בין אם כאילו הבנתם או לא, אני כרגע מאוד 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 תומכת בעסקה, וזה לא רק בגלל שאגם בדודה שלי תחזור הביתה בעסקה, זה גם בגלל שאני חושבת שזה ערך עליון לחזיר את האנשים שלנו הביתה. אנחנו לא יכולים להמשיך לחיות פה ולגדל פה ילדים בידיעה שהמדינה פשוט תפקיר אנשים שנחטפים. זה לא יכול. אני לא ארגיש בנוח לחיות במצב כזה. אינו נאמין. יש לי המון ביקורת, המון, המון, המון. יש לי כל כך הרבה ביקורת על איך שאנחנו מנהלים דברים בשנים האחרונות, על כאילו התחושה, האווירה הזאת שתמיד, תמיד דברתי על זה, תמיד דברתי על זה בביקורת, אולי פחות ברשת, אבל באמת, כאילו אצלי במשפחה, וזה תמיד דיברתי על זה, כאילו הנונשלנט הזה של יהיה בסדר, אני תמיד אמרתי שאנשים חיים פה בסרט על הקונספציה הזאת, שכאילו חמאס מורתע. אי אפשר, אני אומרת את זה בתור מישהי שאני למדתי באוניברסיטה וכאילו עשיתי את התואר שני שלי על האידיאולוגיה הקיצונית של האחים המוסלמים. זה בדיוק האידיאולוגיה של החמאס, ודיברתי שם גם אז על החמאס, ודיברנו על אם הם רציונליים או לא רציונליים, ואני זוכרת שבתזה שלי אני דיברתי על ההבדל בין איראן לבין האחים המוסלמים, זה שאיראן הם רציונליים, ואנחנו רואים את זה היום, כי איראן לא נלחמת בעצמה, כי היא רציונלית, היא לא מוכנה להתאבד בשביל להשמיד את מדינת ישראל, ובגלל זה היא שולחת, וזה ממש שימוש ציני של האיראנים, שהם בעצם פרסים, הם אפילו לא ערבים, זה שימוש ציני בערבים, בחיזבאללה ובחמאס ובחותים, שהם יקריבו את עצמם, הם ילכו ויתאבדו אל מול הציונים, כי הם רציונליים, והאחים המוסלמים הם לא רציונליים. האידיאולוגיה שלהם, מגרד לי, לא רציונלית. אני יודעת אתם הולכים להגיד, אשלי, what the F, למה הודה ביוטי? אני לא קניתי את זה. הסיבה שיש לי את זה, זה כי הייתי בקשר עם הספק שמייצר לה את זה, כי רציתי לייצר פאף מעצמי, בעצמי. אז הם בעצם שלחו לי את זה, ואז אני פשוט משתמשת בזה, אבל אל תדאגו, אני לא קניתי ממנה. אני רק רוצה רגע לקבע פה טוב טוב. אני משתמשת, אגב, בפודרות האלה של ג'יוונשי. וואו, I love them, they're so good. אני אמליץ עליהם לנשים עם אור כאילו
יותר בוגר, גיל שלי ומעלה. צעירות, אתם לא תעופו על זה, כי אתם תבינו, לא הבנתי, זה לא כזה מת, זה לא כזה מרזיק. זה בדיוק בשביל אנשים עם אור שהוא קצת כבר יותר בוגר וצריך משהו אחר. אני משתמשת בגוון הוורוד יותר, שקוראים לו ויול רוזה, מספר 3 מתחת לעיניים. ואז אני משתמשת במספר 2, סאטן בלונק, לכל שאר הפנים. אז בקיצור, בתור אחת שבאמת כתבה על האידיאולוגיה של האחים המוסלמים, אני לא זוכרת איפה הייתי, אבל דיברתי על זה שהם לא רציונליים, הם באמת הם לא רציונליים, כי הם באמת מוכנים למות. יותר חשוב להם להשמיד אותנו משר שהם יישארו בחיים, ולכן הם לא, זה לא רציונלי, כאילו אפשר לדבר אליהם כאילו ברציונליות, היגיון. That's the word, היגיון. הם לא מבינים היגיון, כי הם לא הגיוניים בעצמם. בקיצור, התחלתי ללכת לבית כנסת. אני כבר יותר מחודש, אני חושבת זה כבר יהיה הפעם החמישית שאני הולכת כל שבת לבית הכנסת. זה קרה לי גם בעקבות השביעי באוקטובר, וגם בעקבות זה שאימא שלי נפטרה. אימא שלי הייתה מסורתית והולכת לבית כנסת ומאמינה וכל זה. התחלתי לקרוא את התנ"ך. אני גם בערבים קוראת את התנ"ך. אני כרגע, ממש התחלתי מההתחלה, מבראשית, ועכשיו אני נמצאת בספר שופטים, באמצע ספר שופטים. אני קוראת את זה באנגלית, כי אני רוצה פשוט להבין את הסיפור, ואני עושה מההתחלה, אני ממש מתכוונת לסיים את זה, זה נורא נורא ארוך, זה לוקח המון זמן. רגע, אני חייבת קצת ברונזר, איפה הפלטה שלי? הנה. וככל שאני קוראת את התורה יותר, כמה דברים קורים לי במקביל, ואני רוצה לשתף אתכם בזה. אחד, אם אתם זוכרים, לפני כמה שנים ממש ישבתי פה ועשיתי סרטון שדיברתי על זה שאני לא יודעת אם אני מאמינה באלוהים, וזה מה זה השתנה. אני חושבת שהתקופה האחרונה גרמה לי, וגם הגיל והבגרות וניסיון חיים גרמה לי, משהו גרם לי כן להאמין. אני לא יודעת להסביר את זה. אני חושבת שככל שאני קוראת את התורה אני גם מאמינה יותר ויותר, כי יש דברים שאני בתור ילדה הייתי אומרת, אני לא יודעת אם הסיפורים האלה באמת נכונים או אמיתיים, וככל שאתה קורא את התורה אתה אומר, וואלה, למה שבן אדם ימציא סיפור וירשום בדיוק הוא היה הבן של ההוא, הוא היה הבן של ההוא, הוא היה הבן של ההוא, כמה חיילים בדיוק היו מכל שבט. זאת אומרת, למה שמישהו ימציא את זה? כאילו אם אתה ממציא סיפור אז בסדר, אז תמציא סיפור, אבל לא צריך לדייק כאילו כל ירידה לפרטים. אז יש פה משהו שמרגיש לי נורא נורא הגיוני ואמיתי, וגם יש משהו שאני מרגישה מבחינה רוחנית שקורית אצלי, שאני מתחילה להרגיש אותו, שאני יודעת שאולי זה יישמע קצת קוקו מה שאמרתי עכשיו, אבל אני ממש מתחילה להרגיש את הרוחניות, ושיש משהו, ושיש משהו בעם היהודי, ושאני באמת מאמינה שאנחנו עם הנצח, ויש פה משהו מיוחד בעם שלנו. ואני זוכרת שפעם אמרתי כמה זה גזעני להגיד נשמה יהודית או משהו כזה. אני עדיין חושבת שיש משהו מיוחד בנשמה יהודית. זה לא שאני חושבת שלנשמות אחרות הן פחות טובות או משהו כזה, אבל אני כן חושבת שיש משהו שמאחד בין נשמות יהודיות, מה שפעם לא חשבתי. ואתה ממש רואה את זה ככל שאתה לומד יותר על היהודים ומכל מיני שבטים ומכל מיני מקומות בעולם, שכאילו בסוף הערכים היו משותפים. זה אומר שבאמת יש משהו משותף בינינו. אני חופרת ואני לא ממש מדברת ברור כרגע, אבל אתם מבינים מה אני אומרת? קיצור, משהו קורה אצלי. אני לא עכשיו מכריזה שאני חוזרת בתשובה, כן? אבל משהו קורה אצלי ומשהו טוב קורה אצלי ואני נהנית מזה. והתחלתי להדליק נרות שבת כל שבת, וקידוש תמיד עשינו, אבל התחלתי להדליק נרות ולהקפיד להדליק נרות, כי פעם זה היה כזה מדי פעם, עכשיו ממש התחלתי להקפיד, וזהו. ואני מרגישה שזה עושה לי טוב, ואני רואה שזה חשוב לי להעביר את המסורת הזאת לילדים שלי. משהו שאני, נגיד, הרי גדלתי בחול, קיבלתי את הדברים האלה בגלל שהייתי בבית ספר יהודי, ובגלל שבאמת היינו הולכים לבית כנסת, כי כאילו זה כזה ככה בחול. בארץ זה חסר, הילדים לא מקבלים את זה מספיק לדעתי, כן? והתראיינתי גם על הנושא הזה, ודיברתי על למה בחרתי לשים את עמנואל וסופיה בגן דתי, ואני עומדת מאחורי ההחלטה הזאת. וואו, הגן מדהים. קודם כל הגן עצמו מדהים, בלי קשר לזה שהוא דתי. פשוט הגננת ממש ממש נהדרת, היא באמת, זה באמת הגן הכי טוב בשכונה שלנו. אבל הערכים שהם מקבלים שם, של באמת לכבד את ההורים ולתת צדקה ולעזור אחד לשני, זה חסר. הילדים לא מקבלים את זה במסגרת הממלכתית הרגילה, וזה ממש ממש חסר לי. הם רק מקבלים כל היום, כי הוא אשכרה מדליקים להם יוטיוב בכיתה. אתם יודעים, יש לי הרבה מה להגיד על מערכת החינוך,
חינוך, אבל מאוד מאוד מפריע לי שאין פה, יש פה כאילו תנך, כן? אבל זה מעבר לרק ללמוד את הסיפור של משה בטבע. יש פה כאילו ללמד את הערכים של היהדות ואת המסורת של היהדות וכאילו מי שאנחנו ולא יודעת, זה מסע שהילדים לא מקבלים את זה. מי שחשוב לו לקבל את זה אז הולך למסגרת דתית או ממלכתית דתית, אבל אני לא רוצה גם בגלל שאני לא דתייה, אני גם לא רוצה לייצר פה איזשהו בלבול לילדים. רגע, הגבה הזאת נראית הרבה יותר טוב. איך אני גורמת לזאת לראות כמו זאת? אגב, אני משתמשת בצללית של אנסטסיה. אני קניתי את הגוון הזה, אש בראון, שהוא כאילו נורא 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 כהה, אבל הוא ממש אפור, ולכן הוא עובד לי ממש טוב. פעם הייתי משתמשת בטופ, היום אני משלבת קצת מהטופ, אבל יש לו קצת יותר מדי אדמומיות. ואז זה נתפס עליי קצת ג'ינג'י, אז אני משלבת בין השניים. וואו, בנדע. אוקיי, בוא נדביק את הריסים. אלה חצאים כמו שאתם רואים. בזמן שהדבק מתייבש, בואו נעבור לשפתיים. אני תוחמת עם העיפרון Worthy של Rare. ואז אני לוקחת את The Smooth Talker. זאת טכניקה שהתחלתי להשתמש בה, לא יודעת, לפני איזה כמה חודשים, ומאז אני משתמשת רק בטכניקה הזו. אם אתם זוכרות שהוצאתי את המוצר הזה, אמרתי כאילו קודם נשים על כל השפתיים ואז אז לא. אז עכשיו מה שאני עושה זה אני קודם שמה את התוחם, ואז אני מחליקה בעצם את הפריימר על הכל. עכשיו קצת בולט לי שחסר לי פה טיפונת כיסוי, אז אני הולכת לקחת ממש קצת מהקונסילר ואני הולכת להוסיף פה קצת כיסוי. זה גם יחדד לי את השפתיים, זה יראה הרבה יותר טוב. ואני הולכת לשים את הגלוס של נלי מעל. והנה האיפור שלי להיום. אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל השיער שלי ממש ממש שונה, כי עשיתי שטיפה צהובה כדי להוציא קצת מהלבן שהיה לי והפרפרות ששנים הייתי. ו-I'm actually really liking it. זה מרגיש לי הרבה יותר חי, כאילו השיער שלי נראה הרבה יותר בריא. מקווה שנהנתם, אני חפרתי, אני מרגישה שבסרטון הזה התחלתי מלא דברים, ואז I went off on a tangent, התחל לדבר על משהו אחר, ואז שכחתי לחזור למה שתכננתי לדבר עליו. אז אם יצא מצב שכאילו אמרתי משהו, וזה היה נשמע לכם לא הגיוני, אז זה אומר שתכננתי לחזור לזה, ואז שכחתי לחזור לזה, כי אני מרגיש לי שזה קרה איזה פעם אחת. אבל בבקשה, תכתבו לי תגובות למטה, זה באמת עושה לי כל כך טוב לראות שאתם עדיין פה ועדיין אוהבים. כן, אני מנסה להבין, כאילו מה עוד? אוי, רגע, היה לי סקופ שרציתי לספר לכם, ולא סיפרתי לכם את זה. טוב, אני אגיד את זה בסוף, לרק אלה שנשארו עד הסוף. אתם יודעים שהציעו לי להנחות תוכנית חדשה, תוכנית לייפסטייל, אבל אני סירבתי. זה היה אמור להיות באחד הערוצים הגדולים, וסירבתי בנימוס, כי היו שם מלא כזה תוכן מסחרי, ועוד פעם לדבר רק על יופי וזה וזה, וכאילו, אם יש משהו שלמדתי לקח מאשלי וחברים, זה כאילו שאני שונאת את האייטמים המסחריים האלה, שאני צריכה לשבת שם ולעשות כזה, וואו, ותספר לי דוקטור כמה זמן בוטוקס מחזיק, כאילו אני לא יודעת את זה. אז אני ממש לא התחברתי לקטע הזה, וגם מבחינה מיתוגית הרגשתי שזה לא נכון לי. אני כבר כאילו אחרי זה, כולם כבר מכירים אותי עם הלייפסטייל והאיפור, ודווקא אני רוצה שקצת יותר ייקחו אותי ברצינות. אז מעניין אותי לדעת מה דעתכם, אם אתם מסכימות עם ההחלטה שלי לסרב בנימוס לתוכנית לייפסטייל. זה כאילו, אני כאילו בשלב כזה שאני מרגישה שאני ממציאה את עצמי מחדש, ואני כל הזמן צריכה לקבל החלטות כאלה שהן נורא נורא מפתות. כאילו זה מאוד מפתה להנחות תוכנית טלוויזיה, וזה גם כסף טוב, אבל אז מעניין אותי לדעת אם אתם חושבים שקיבלתי את ההחלטה הנכונה. אני סומכת עליכם יותר מכולם, באמת, אתם מכירות אותי הכי טוב ואתם יודעות תמיד מה טוב לי ומה נכון לי. אז זהו, הסקופ נשאר עד הסוף. I love you guys, ניפגש בסרטון הבא, ביי.